בוני חזר הביתה, ועכשיו אנחנו נותנים לו אוכל, אבל נגמר האוכל. מה נעשה? נחשוב על פתרון. יוי, בוני רעב, ואין לנו מה להביא לבוני, אז אנחנו מחפשים להביא לבוני. נכון בוני? נכון בוני. בון אבל כן רוצה לשתות, נכון בון? ואנחנו נשים לו חלב. בוני חלב, הנה חלב, הוא כבד. והבאנו לו חלב, שמנו קצת חלב, לחם בוני. בוני נעשה את זה. בוני הבונבוני. כן, בוא נוסיף לו חלב. אז נפתח את המקרר, ניקח חלב. בוא נזוז, בוא נזוז. שערה? אוי נוסיף לו חלב. והנה בוני אוכל. מי בוני חמוד של אליעד? הנה בוני חמוד של אליעד. בוני, תגמר לך, אתה רוצה לשחק איתך? עם החתולים החברים שלך? אני רוצה לשחק עם החתולים, אבל כל מה לגמור. זה לשחק עם החברים. נכון מה? נכון. תראו אותו. הוא משחק עם החברים שלו. הנה, תראו. סלם. הנה בון. הנה בון. הנה טול. הנה סנוקי. וגרייסי. איפה את? אני לקרוא את הכל. נכון בון? בואו נשחקו ביחד. בוני, אני רוצה לשחק איתך תופסת. אתה רוצה? בוא נשחק משהו אחר. לא ממש תופסת. ואני רוצה לשחק איתך מחמוד. אתה רוצה לשחק? אולי משהו אחר. אולי נשחק ולחפש את גרייס. רוצים? יאללה. 3, 4 אוי, איפה היא? איפה היא? איפה היא? לא מוצאים אותה. אנחנו לא מוצאים אותה. גרייסי. איפה את? גרייסי. הנה גרייסי. גרייסי? הנה את. הנה איך נשחק עם תופסת. לאן אתם הולכים? הולכים. נשחק במחבואים? כן, אנחנו מחפשים את טול. אוי, מצאתי סנורקה. הנה סנורקה. בון, מצאתי אותה. הנה היא. מצאתי אותה סנורקה. אוי, הנה טול. הנה טול. הנה טול, נדמה לי, איפה הוא ברח. שומעים חתול אחר, בוא נחפש אותו. היי, מצאתי כולם. הנה, אתם רואים, מצאתי את סנורקה. טולי. ומצאתי את איפה הוא. בוני. נכון בוני? חזר הרבה זמן. לאן אתה הולך? הולך לחפש. נכון בוני? בוא נשחק ולחזור הביתה. בוא. מצאתי את החתול השני ללילה. חלת דבש. ואנחנו עדיין בדרך הביתה. עלינו מדרגות. סבבה? כן, אני בא. חזרנו הביתה. בוא יוי, חזרנו הביתה. אנחנו מתים מעייפות. נכון בוני? בוא. עכשיו אנחנו רוצים
להראות לכם, מה רוצה להראות לכם? שזה הבית שלו. זהו גם עם איתי, עם יבוש, עם מנוס, עם פה, וגם עם אמא, ואבא, וגם כל החתולים הקטנים שראיתם קודם. נורקה, בול.